בעקבות השינוי המתקרב, החלטנו לצאת לרחבי הקיבוץ ולראות מה מוכנים לעשות בשביל מסכורת נוספת. אז בואו אחריי. הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז שלוש ארבע, ולעבודה. הערב בא, הערב בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז שלוש ארבע, ולמנוחה. Hey.